אנחנו בקיבוץ ברי עם הרב בני קלמנזון, שלום. וברכה. איך התחושה להיות כאן במקום של הגבורה של הבנים שלך, במקום שבו נפל הבן? כואבת, מרוממת מכוח מה שהם עשו כאן, ומשמחת מכוח מה שאנחנו עושים כאן עכשיו, שאני מקווה שיתקן קצת את המציאות הישראלית, או לפחות יפתח פתח לאיזשהו תיקון. זהו, אנחנו שומעים הרבה מהתושבים של בארי, הניצולים, שמדברים על המתנחלים שבאו להציל אותם. גם חיים ילין מדבר על זה בהתרגשות. איך אתה מתייחס להתרגשות הזו, להשתהות מהעובדה שהגיעו מתנחלים? בעיניי לא ממש רלוונטי. האמת שלא חשבנו על זה בכלל. עד שכעבור ימים לאובדן, התחילו לעלות בהשתהות את הסיפור הזה מולנו. האמת שלא חשבנו בכלל על הנקודה הזאת. לדעתי גם לא צריך לחשוב. העם היהודי כבר הוכיח את זה שבשעות קשות הוא מעבר לדברים האלה. אז פשוט תעזוב את הנקודה הזאת, אם יותר לחלוטין. כמה אנשים הבנים הצילו, הבנים והאחיין? הם מדברים על מעל 100 איש, אבל בסדר. איך אתה מתייחס לזה כאבא? זה דבר שבלתי נתפס. כואב, גאה, ו... שבאמת אנחנו רואים תינוקת שנולדה, כשהוא הציל אישה בשבוע 40-41 לריונה, מאוד משמח אותנו, קצת נכדה שלנו. אבל דרך אגב, הסיפור שלנו אולי במקרה התפרסם, אולי כי היו שלושה אחים, שני אחים ונכד, אבל זה סיפור שגרתי למה שהיה כאן. זה פשוט, יש אין ספור סיפורים כאלה. עזבו את הסיפור הפרטי שלנו, כדאי להתלהב מה... חבר'ה, בעיקר הצעירים שלנו. ומתוך הגבורה הזו, היום אנחנו מדברים על אחדות. אפשר באמת להשיג את האחדות הזו? להגיע לאחדות הזו? אני מקווה שכן. אני לא יכול להגיד בוודאות, אבל אנחנו ננסה. אני אופטימי. איך עושים את זה? קודם כל משנים את השיח. את האופן שבו מתנהל השיח. יוצרים כל מיני דרכים לפתור בעיות ומחלוקות שהיו ותמיד יהיו. ויודעים להעריך ולכבד כל אדם ואת אמונותיו, ונמשיך בעזרת השם נתווכח על המון נושאים, אבל אף פעם לא נתווכח על בני אדם. תודה רבה.